לא צריך לעשות כלום עכשיו. לא, אבל ראית את המפרש? את המפרש הזה? זה כן, אבל זה... לא, אני רואה את זה, זה באמת... את לא מבינה כמה אנשים בעולם מכורים לזה. אני יכול להבין למה. אני אגיד לך מה לאחותי. יש בבית חדר. הוא נלחץ עליה. יש שלושה ילדים, בן ושתי בנות. אז הבנות צריכות אמנות של מצלחות וכאלה. והבן צריך לקבל, יש לו חדר, יש לו שני חדרים משחקים. אחד הוא משחק... איפה היא גרה? ברמות מנשק. וואו. ברמות מנשק? אמרנו פה שזה משהו. כן, לא קשור לכם. אוקיי. אוקיי. והשני הוא הסבירו חדר שהם עובדים. ככה קוראים לו. יש שם גם סנטר ועוד כמה דברים. קוראים לו חדר שהם עובדים. וואו. וכל החדר, מה שיש להוריד, אנחנו שמולי בנינו במלטה. לגו, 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 לא פליימוביל. לגו, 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 לגו. לגו? לגו. לגו? לא משנה, קיצור, זה היה כלבנה התינוק, ובכלל לא ידענו את זה. ועד שחזרנו, שאלו אותנו, בואו, הייתם במפעל? הערבים מה? או שיש שם משהו שלביא את זה שקיימו בו. אמרתי, איזה בת קצת משהו. אמרתי לה, לא נפתח את התחותה. אבל זהירות, המיטה לא חובה לקיר, הילה נופלת. מה זה הילה? רגע, נראה לי אני אצמיד זהירות עוד במדינה.